בוקר טוב, 10:10, בית המדרש הקהילתי כפר סבא, שבוע טוב, שבוע חדש, פרשה חדשה, הפנים אל פרשת בו. והאמת, אני מניח שחלק מכירים את ההרגשה הזאת, שאתה יכול ללמוד שנה אחר שנה את רש"י, ולפעמים יש רש"י שלמדת אותו, אתה מכיר אותו, אבל בשנה מסוימת הוא פתאום מהבהב לך. פתאום אתה רואה בו מה שלא ראית כל השנים, אולי בגלל המציאות בחוץ, אולי בגלל שאתה קרא לך משהו, אבל יכול להיות שעל רקע כל הווכחנות שמסביב, וחוסר הקשב שמסביב, והתחושה שכל אחד מרגיש שהאמת נמצאת אצלו, יכול להיות שעל רקע זה פתאום שמתי לב לרש"י שהכרתי, אבל לא נכנס אל ליבי עד היום. אז הנה אני מקריא ברשותכם. מדובר במצווה הראשונה בספר שמות, ואותה מצווה שרש"י עצמו מביא את רבי יצחק, שאומר שראוי היה להתחיל את התורה מכאן, כי היא מצווה ראשונה. ויאמר אדוני אל משה ואל אהרון בארץ מצרים לאמור, הפנייה כאן אל משה ואל אהרון, רש"י מיד אומר, בשביל שאהרון עשה וטרח במופתים כמשה, חלק לו כבוד זה במצווה ראשונה שכללו עם משה בדיבור. הקדוש ברוך הוא את המצווה הראשונה מפנה גם אל משה, גם אל אהרון. הייתם שותפים במסע, שותפים, אהרון לקח אחריות במופתים, טרח במופתים. אגב, מלמד אותנו שהמופתים זה טרחה, זו מסירות. זה לא רק איזה פעולה אלוקית שמסדרת ניסים מלמעלה והבן אדם הוא פסיבי. היה פה עמל, תרחה בתוך זה, אז הקדוש ברוך הוא מדבר אל שניהם, החודש הזה לכם, ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה, דברו אל כל עדת ישראל לאמור, בעשור לחודש הזה, ויקחו להם איש שא לבית אבות, שא לבית. חודש הזה לכם נאמר לשניהם. אבל אחר כך, האמירה שכל אחד ייקח שא, נאמר לשניהם להגיד, דברו ברבים אל כל עדת ישראל. איך זה עובד, הדברו? ידברו ביחד. איך זה עובד? הנה הרש"י, שהכרתי ועד היום לא נתתי את ליבי להבין, להקשיב אליו. אומר רש"י כך, דברו אל כל עדת, וכי אהרון מדבר, והלא כבר נאמר, אתה תדבר. אהרון מדבר? אבל נאמר שמשה ידבר, אז מה זה דברו? אלא, חולקים כבוד זה לזה, ואומרים זה לזה, למדני. והדיבור יוצא מבין שניהם, כאילו שניהם מדברים. מדהים, תקשיבו לסיטואציה. חולקים כבוד זה לזה, ואומרים זה לזה, למדני. והדיבור יוצא מבין שניהם, כאילו שניהם מדברים. קודם כל שימו לב, באינסטינקט הייתי אומר, חולקים כבוד זה לזה, ואומרים זה לזה, חבוד, תגיד לעם, תצווה את העם, תגיד לעם. זה לא מה שהם אומרים. כל אחד חולק כבוד לשני, זה לא כבוד סמנטי חיצוני כזה, שבחבוד, תגיד אתה, בחבוד, בחבוד, תיגש אתה, תיגש אתה. זה לא זה. כל אחד אומר לשני, למדני. שניהם שמעו את הדיבור מפי הקדוש ברוך הוא. שניהם שמעו באותו רגע. הקדוש ברוך הוא אמר לשניהם אותו דבר בדיוק. באותו רגע. אבל כל אחד מבין שהשני אולי תפס פה משהו בדיבור האלוקי שנבצר ממנו, שלא עלה בדעתו. לא כל אחד אומר לשני, תלמד אותם, את עם ישראל, את מה ששנינו החכמים יודעים. כל אחד אומר לשני, למדני. אתה יכול ללמד אותי את מה ששמענו עכשיו מפי הקדוש ברוך הוא? אני רוצה להבין איך תפסת את זה, כי אולי אני לא זכיתי להבין עד הסוף. משה אומר לאהרון, למד אותי. אותו משה, שעתיד לעלות להר סיני, עומד לאהרון, למד אותי. ועומד אהרון, ואומר למשה, אחיו הקטן,
למד אותי. למד אותי, למד אותי, והדיבור יוצא מבין שניהם כאילו שניהם מדברים. אחרי שאני למדתי ממך ואתה למדת ממני, זה כבר לא משנה מי מדברר את זה, כאילו יוצא מבין שניהם. זה נראה כמו איזו צורה של נס כזאת. בין משה ואהרון צומח איזה דיבור משותף שמופיע אל העם. זה מעניין, זו הפעם הראשונה שמתואר איך אומרים את המצוות לעם ישראל. פעם הראשונה. הפעם הזאת כאילו מלמדת תנאי. איך אתה יכול להעביר את זה הלאה? איך אתה יכול להעביר מצווה לעם ישראל? אתה צריך לדעת שאתה צריך לקבל ממישהו אחר למדני, והוא צריך לדעת שהוא מקבל ממך למדני, וכשאני לומד ממנו והוא לומד ממני, מבין שנינו יוצא דיבור שקשור להבנה המשותפת הזאת, וזה עובר. עכשיו אפשר להבין טוב יותר את מה שכולם מכירים, ששנים רבות נחלקו בית הלל ובית שמאי, ונפסקה הלכה כבית הלל. למה? לפי שעלובים היו, ענבים היו, והיו שונים דבריהם ודברי בית שמאי, ולא עוד, אלא שהיו מקדימים דברי בית שמאי לדבריהם. מה זה? זה בדיוק מה שכתוב פה על משה ואהרון. בית הלל זכו שההלכה תהיה כמותם, זכו להיות אלה שמלמדים בסוף הלכה לעם ישראל. למה? כי זאת לא הלכה כמותם. זה הלכה שבאה אחרי האמירה, למדני. למד אותי, אתה מבית שמאי, מה שאני מבית הלל פספסתי. פספסתי פה משהו, למדני. אם בית שמאי אומרים לבית הלל גם למדני, הכל היה יוצא מבין שניהם. כיוון שרק בית הלל אומרים למדני, אז הם קשובים לדברי בית שמאי, והם יודעים את דעתם של עצמם, שונים גם את דעתם, וההלכה שלהם היא כמו הכל יוצא מבין שניהם, כי היא קשורה גם למה שבית שמאי אומרים, וגם למה שבית הלל סוברים. עשו לחשוב שככה היה לימוד תורה בעולם. שחסידים אומרים לליטאים למדני, וליטאים אומרים לחסידים למדני, חסידים מחסידויות שונות, וציונים ציונים דתיים אומרים לחרדים למדני, וחרדים לציונים דתיים למדני, ובתוך הציונות הדתית גוונים שונים אומרים זה לזה, למדני, למדני, והיה הכל יוצא מבין שניהם. איזה קול שלם זה היה, איזה קול יפה. בכפר סבא בשבת הייתה חגיגת שבע ברכות של, כן, נגיד מזל טוב למשפחת סממה, משפחה ציונית דתית שמתחתנת עם משפחה חבדניקית, קלה ציונית דתית, חתן חבדניק, וככה, ובאמת בשבע ברכות הזה יצא לי לחשוב שזה בדיוק זה. מה זה שכינה ביניהם שיש בין בני זוג? שכינה ביניהם שיש בין בני זוג, זה אומר שיש איש שאומר לאשתו, למדיני, אני רוצה ללמוד ממך, אני רוצה לשמוע את הקול המיוחד שלך, את הדרך המיוחד שלך, אני רוצה להיות מקבל, למדיני. ואישה שאומרת לבעלה, למדיני. ואז הכל יוצא מבין שניהם. מה קורה מבין שניהם? בין שניהם זכו שכינה בין שניהם, ביניהם. ואז השכינה אומרת את הקול המשותף הזה. אז ילדים שמתחנכים בבית מהסוג הזה שלמדני ולמדיני, זה ילדים ששומעים שכינה, כי הם שומעים את הקול שיוצא מבין שניהם. אותו קול שיוצא מבין משה ואהרון, שהוא הקול שיוצא מבין בית הלל ובית שמאי, מיוחד קרוב לבית הלל, כי הם שמעו את בית שמאי והקדימו אותם. זה הקול שיוצא מבין איש ואישה, שאומרים זה לזה למדני. אם נזכה, הלוואי שנזכה, שזה יקרה פה, כאן ועכשיו, בעם ישראל, כאן ועכשיו. אין פה בני חושך ובני אור. אין פה רק צודקים וטועים. יש פה אנשים שונים, ששומעים דברים שונים, כי כל אחד והאות שלו בתורה, ואפילו כאלה שלא זוכים ללמוד תורה, יש להם אות בתורה, והם זוכים לגלות אותה בדרכים שונות. ואם נגיד להם למדני, הם יגידו לנו למדני. נאמר זה לזה למדני, אז הכל יוצא מבין שניהם.
שבוע טוב.